בעזרת השם נמשיך את הסיפור המעשה משבעת הקבצנים שהתחלנו לפני שבועיים. והדרך של הסיפור זה שרבנו סיפר לנו על הבן מלך שקיבל את המלוכה, ודיברנו שזה מרמז על נשמות ישראל שקיבלנו את התורה, וזה המלוכה האמיתית. והבן מלך טעה בדרכו ונפל לאפיקורסות. בשלב זה רבנו עוזב את הסיפור של הבן מלך ומתחיל סיפור חדש בתוך הסיפור. סיפור בתוך סיפור. זה הסיפור הפנימי. והסיפור הפנימי זה המעשה של השבעת הקבצנים. וכמו שהזכרנו, למעשה רבנו לא גמר את הסיפור הזה של השבעת הקבצנים. הסיפור האחרון, שזה הקבצן השביעי, אז רבנו אמר שזה כבר משיח ילמד אותנו את הסיפור הזה. הוא יסיים לנו את זה, כיוון שרבי נתן כותב, למה רבנו לא סיפר לנו את הסיפור של הקבצן השביעי? כי יש בו כבר את כל סודות הגאולה. אז לא היה רשות לספר לנו את זה. אז לכן יבוא משיח ויספר לנו את הסיפור הזה. לכן חשוב מאוד ללמוד את הסיפור של שבעת הקבצנים, שאנחנו נדע במה מדובר, ואחד השיעורים הראשונים של המשיח יהיה בסיפור הזה. אז ישר ניכנס לסיפור. הוא יצטרך לעשות, להעביר כמה פעמים את השיעור, למתחילים, למתקדמים. אז אנחנו מקווים שאנחנו נהיה מתקדמים. נלמד ישר את הסיפור של הקבצן השביעי. אז בעזרת השם נתחיל את הסיפור הפנימי, שזה סיפור בפני עצמו. ורבנו אמר שכשנספר את הסיפור של הקבצן השביעי, אז גם נראה איך הבן מלך זכה להינצל מהאפיקורסית שנפל אליה. אז הבן הוא מתחיל את הסיפור הזה, הוא אומר, והיה היום, והיה בריחה באיזה מדינה. וברחו כולם. ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער, ואיבדו שם זכר ונקבה. אחד איבד זכר ואחד איבד נקבה, ועדיין היו בנים קטנים, בני דלת והי שנים. הייתה איזה בריחה, והרבה משפחות ברחו, והם עברו בבריחה דרך היער, ואז משפחה אחת איבדה בן, ומשפחה אחת איבדה בת. והיו ילדים קטנים, בני דלת ואי שנים. והם נאבדו, הבן והבת הקטנים נאבדו ביער, ולא היה להם מה לאכול, וצעקו ובכו, כי לא היה להם מה לאכול. בתוך כך בא אצלהם בטלר אחד עם עסקים שלו. בטלר זה קפצן. בא אצלהם קפצן אחד עם עסקים שלו, שנושא בהם לחם. והתחילו אלו הבנים, כוונה הבנים, רבנו קורא לבן ולבת בנים, הבנים להתקרב אליו ולהיות כרוכים אחריו. שני ילדים קטנים רואים באמצע היער אדם מבוגר, אז ודאי שהם ילכו איתו. ונתן להם לחם לאכול ואכלו. ושאל אותם, מאיכן באתם לכאן? השיבו לו, אין לנו יודעים, כי הם היו קטנים. והתחיל ללכת מהם. וביקשו ממנו שיקח אותו, אותם עמו, ואמר להם, את זה איני רוצה שתלכו עמי. אני לא רוצה לקחת אתכם. בתוך כך הסתכלו וראו שהוא עיוור, והיה אצלהם פלא. מאחר שהוא עיוור, איך הוא יודע ללכת? והקפצן העיוור ברך אותם. ברך אותם שהם יהיו כמותו, שהם יהיו זקנים כמותו. והשאיר להם עוד לחם לאכול והלך לו. והבינו אלו הבנים כי השם יתברך השגיח עליהם והזמין להם כאן את הקבצן העיוור שייתן להם לאכול. ואחר כך קלה אצלהם הלחם, נגמר הלחם, ושוב התחילו לצעוק עבור אוכל. נעשה לילה ולנו שם, בבוקר לא היה להם מה לאכול, והיו צועקים ובוכים. וחזר ובא עוד קבצן, קבצן אחר, שהיה חרש, והתחיל לדבר אליו. התחילו לדבר אליו, והראה להם בידיו ואמר להם שאינו שומע, ונתן להם גם כן לחם לאכול. והלך מהם, ורצו גם כן שהוא ייקח אותם, וגם הוא כמו הקפצן הראשון אמר להם, את זה איני רוצה שתלכו איתי. לא הסכים לקחת אותם. השאיר להם לחם והם הלכו. וחזר ונגמר אצלהם הלחם. וכך הסיפור הזה חוזר 7 פעמים. כל פעם בא קפצן אחר. והכל הסיפור בדיוק אותו דבר. בא קפצן, נותן להם לחם,
הוא אומר להם, הם אומרים לו, תיקח אותנו איתך, ולא רוצים. כל השבעה קפצנים לא רוצים לקחת אותם, וכל אחד מברך אותם, משאיר להם לחם והולך. ושנגמר להם הלחם, הם חוזרים לפקוט. מתחילים לפקוט ולצעוק ובא עוד קפצן. וזה חוזר שבע פעמים. והסדר של הקפצנים הוא כך. הקפצן הראשון הוא עיוור, והשני חירש, השלישי כבד פה, זה מה שאנחנו קוראים מגמגם, הרביעי זה בעל הצוואר עקום, החמישי זה בעל החטוטרת, גיבנת, השישי זה בלי ידיים והשביעי זה בלי רגליים. ככה כל פעם בא קפצן נותן להם לחם. זה התחלת הסיפור של הבן והבת שנאבדו ביער. עכשיו בעזרת השם נתחיל להתבונן, כי כמו שאנחנו יודעים, הסיפורים של רבנו זה משלים ורמזים לעניינים מאוד מאוד עמוקים. ובפרט הסיפור הזה, שכמו שאמרנו בהתחלה, כל הזוהר הקדוש, כתבי רבנו הארי, כל הקבלה, כל התורות של רבנו, הכל נמצא בתוך הסיפור הזה. ונתחיל להתבונן מההתחלה. רבנו אומר, ויהי היום, והיה בריחה באיזה מדינה, וברחו כולם. איזה יום זה היה? על איזה יום? כי רבנו מדגיש שהיה איזה יום שהייתה בו בריחה, וברחו כולם, ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער. רבנו מרמז לנו פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. כל הקטע ההתחלה, כל התחלת הקטע, זה למעשה רבנו מלביש את כל סודות בריאת העולם. רבנו אומר, מגלה לנו פה יסודות מאוד מאוד עמוקים בבריאת העולם. ונתחיל להתבונן, לראות איך אנחנו רואים את מהם הרמזים שרבנו רומז לנו. כי כך זה הדרך של הסיפורי מעשיות. דבר ראשון, מה זה הבריחה? כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא הניח יסוד שנקרא בריחה. ורבנו מדגיש, הוא ברחו כולם. אין אחד שלא בורח. בעולם הזה אנחנו בורחים. מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, שרבנו בלשון הזאת של הבריחה, רמז לנו כמה רמזים. דבר ראשון, באמת הרבה פעמים בחיים אנחנו בורחים ממשהו. בהמשך אנחנו נראה ממה אנחנו בורחים. ממשהו שקיים בתוכנו אנחנו בורחים. זה דבר אחד. אבל הנקודה הראשונה של מושג הבריחה, זה אומר רבי נתן לשנות את הסדר של האותיות. וברחו כולם, היה בריחה באיזה מדינה, היה בחירה באיזה מדינה. מסביר רבי נתן את היסוד הידוע. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם שלכל אדם, בפרט לנו, עם ישראל, לנשמות ישראל, יש בעולם הזה בחירה. פירוש הדבר, עניין הבחירה זה שהקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו יצר טוב, יצר כוח, רצון פנימי לעשות טוב, אבל בד בבד יש לו שכן. שכן שדר איתו כל עוד אנחנו נמצאים בעולם הזה. והשכן זה היצר הרע. והיצר הרע מחפש את הרע, לעשות את הרע. את התאוות של העולם הזה, מידות לא טובות, כל מיני בחינות של קלקולים. וכל מציאות שלנו בעולם הזה, זה בעצם הבחירה, העבודה בין הטוב ובין הרע. אומר, רבנו מרמז לנו פה את היסוד הגדול שחזל כבר מדברים עליו, הקדוש ברוך הוא הרי יכול לעשות כל מה שהוא רוצה. הוא יכל לברוא את כל העולם, בעצם בלי שום מציאות של רע, בלי יצר רע, הכל שיהיה טוב. אבל כשהקדוש ברוך הוא רצה, כשהוא רצה לברוא את העולם, הוא ברא, הוא רצה לברוא אותו דווקא בדרך הזאת. דווקא בדרך שאנחנו מתמודדים כל ימי חיינו בין מציאות הטוב ובין מציאות הרע. ואיפה נמצא הטוב והרע? הטוב והרע נמצא בתוכנו. לכן המלחמה היא מאוד מאוד לא פשוטה. כי זה לא מחוצה לנו, זה בתוכנו הרצונות, הנטייה לכיוון הרע. ואנחנו כל הזמן נמצאים בתוך ההתמודדות. והעבודה שלנו בעולם הזה, זה לראות איך אנחנו זוכים, זה נקרא לברר את הטוב מן הרע. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא נתן לנו גם כוח, כמו שאנחנו נראה את זה בהמשך. הוא נתן לנו כוח לבחור בטוב. מה זה לבחור בטוב? לבחור בטוב, פירוש הדבר, להגדיל, לחזק, להעצים את כוחות הטוב שבתוכנו, ולהרחיק ולהוציא החוצה מאיתנו את כוחות הרע. זה קיים בתוכנו ויש את האפשרות. בהמשך הסיפור רבנו נכנס מאוד לפרטים איך זה נעשה. אבל קודם כל כידיעה כללית, שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו טוב ורע, אז זה לא מציאות שאנחנו בעצם אין לנו מה לעשות. יש לנו מה לעשות עם זה. אנחנו יכולים
וזה העבודה שלנו, זה בעצם התפקיד של עם ישראל בכלליות, של כל אחד מאיתנו באופן פרטי, להאיר, לחזק, להעצים את כוחות הטוב שבתוכנו, ולהרחיק מתוכנו את כוחות הרע. זה באופן כללי להבין את המושג של הבחירה. ואדרבה, אומר אחד מגדולי המקובלים והמחשבה, הרמח"ל, ואומר, ובאמת, בזה שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו את המציאות הזאת, צריך באמת להבין מדוע הוא עשה את זה. מדוע בעצם הקדוש ברוך הוא בכלל ברא את הרע. אומר הרמח"ל, והיסוד הזה הוא יסוד שמובא כבר בחז"ל. אומר הרמח"ל, עצם מציאות הרע עכשיו, קודם כל צריך לדעת, היא זמנית. המציאות הרע היא לא נצחית חס ושלום. הקדוש ברוך הוא, יש פסוק בספר איוב, קץ שם לחושך. הקדוש ברוך הוא הקציב זמן שבו מתבטל הרע מכל הבריאה ומכל המציאות. שלא יהיה יותר רע. מתבטל כל מציאות הרע. וזה למעשה למה שאנחנו מחכים. זה העניין של הגאולה, שאנחנו מחכים לזה. אבל, אומר הרמח"ל, בגלל שיש עכשיו מציאות הרע, כשיבוא המציאות האמיתית, הנצחית, שכל נשמות ישראל יזכו לה, הוא אומר, בגלל שאנחנו עברנו דרך היער, דרך מציאות הבחירה וההתמודדות בין הטוב ובין הרע, לעתיד לבוא, השכר והעונג והטוב שיהיה לישראל גדול לאין שיעור ממה שהיה אם לא היינו עוברים את כל הדרך הזאת. פירוש הדבר שגם זה שיש מציאות הרע זה גם חסד של הקדוש ברוך הוא. זה לטובתנו הנצחית, שאנחנו צריכים לעבור דרך כזאת, שזה עושה זה הרבה הרבה תלאות, איסורים, יגונות, הרבה אנחנו עוברים. כל יהודי עובר במהלך הזה הרבה הרבה מאוד מעברים בתוך זה. זה מאוד מאוד לא פשוט המציאות הזאת. אבל, אומר הרמח"ל, אדרבה, בגלל שאנחנו עוברים את המציאות הזאת, הטוב שאנחנו נקבל לעתיד לבוא, יהיה גדול לאין שיעור ממה שהיה אילו לא היינו עוברים את כל הדרך הזאת. לכן, אומר הרמח"ל, אדרבה, בריאת הרע, בריאת יצר הרע, המציאות הזאת היא חסד גדול מאוד שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. כי הוא היה יכול לעשות את הכל, לתת לנו את כל הטוב בלי זה. אמנם היה לנו טוב, אבל הטוב שיהיה, בגלל שעברנו את כל המהלך הזה, הוא גדול לאין שיעור. זה תכלית המציאות של, זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא ברא את העניין של הבחירה, את ההתמודדות בין הטוב ובין הרע. אז רבנו אומר, והיה בריחה באיזה מדינה, וברחו כולם. ופה רבנו אומר לנו דבר מאוד עמוק. הוא אומר, ובחרו כולם. אומר רבנו, וזה כתוב בזוהר הקדוש, אין אדם שאין לו את המציאות של ההתמודדות בין היצר הטוב והיצר הרע. לפעמים אנחנו שומעים סיפורים, לפעמים אנחנו פוגשים צדיקים מאוד גדולים, ואנחנו רואים שהם כבר, ברוך השם, נמצאים במקום כל כך טוב, כל כך רוחני. אומר רבנו, אבל אל תטעה ואל תתבלבל. אל תחשוב שהאדם הזה לא עבר הרבה מאוד מלחמות בין הטוב ובין הרע. ומי גדול, אומר, מוסיף על זה רבי נתן, מליקותי הלכות, מהצדיקים הכי גדולים, האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, ויוסף הצדיק, ודוד המלך, ומשה רבנו גם, אפילו משה רבנו, שמה, מי גדול לנו כמשה רבנו, שנקרא איש האלוקים, והקדוש ברוך הוא מעיד עליו בתורה, והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. אבל יש מדרש, התוספות יום טוב, אחד ממפרשי, המפרשים החשובים של המשנה, מביא את זה במסכת תוריות, ספר התוספות יום טוב, מביא את המדרש, והמדרש מספר שהיה מלך גדול בתקופת משה רבנו ששמע על משה רבנו, והוא שמע על קדושתו ומעלתו וגדולתו, והמלך הזה היה חכם מאוד בחוכמת הפנים, והיה לו, למלך הזה היה צייר שהיה מצייר את הפנים של כל אדם כמו יותר מדויק מצילום. שלח המלך את הצייר שלו ואמר לו, תשמע, לך למדבר, לך תראה שם את משה רבנו, תצייר את הפנים שלו, אני רוצה לדעת, אני רוצה להכיר, אני מבין בחוכמת הפנים, אני רוצה להבין מי זה האדם הקדוש הזה, מהפנים שלו אני אבין את הפנימיות שלו. הצייר הלך, הגיע למשה רבנו, צייר את משה רבנו, חזר עם הציור למלך. אומר המדרש, בשעה שהמלך ראה את הציור הזה, הוא אמר, זה לא יכול להיות. מדוע? אומר ככה המדרש. אומר, וראה המלך, שהיה בקי מאוד וחכם מאוד בחוכמת הפנים, שלמשה רבנו יש את כל המידות הרעות ואת כל התאוות הכי קשות שיכולות להיות בעולם, וזה זיהה המלך בפניו של משה רבנו. איך זה יכול להיות?
איזה מין מדרש זה? מדרש פליאה, המדרש הזה. זה הרבה מסבירים מה עומק הדבר. עומק הדבר שהצייר לא טעה, וגם המלך לא טעה. באמת היה למשה רבנו את כל זה. אבל, הרי אנחנו אומרים, משה רבנו איש האלוקים. כתוב, החזל אומרים, שהיה לו בחינה הכי גבוהה שיכולה להיות. אומרים חזל, עד רבה. בגלל זה משה רבנו נקרא איש האלוקים. כי אם הוא היה נולד עם כל המעלות הכי טובות בעולם, אז הוא היה צדיק גדול. אבל הוא לא היה מגיע לזה מתוך מציאות של עבודה. מהי מעלתו של משה רבנו? מעלתו הגדולה של משה רבנו? שבגלל שהיה בדיוק במקום ההפוך, והוא כל כך עבד על עצמו, לכן מעלתו כל כך גדולה. כי אם האדם היה נולד בטוב הזה, אז בסדר, אז הוא נולד, הוא קיבל את זה בתור מתנה. הוא לא הגיע לזה ממקום של עבודה. המעלה של משה רבנו שהגיע למדרגתו מהמציאות ההפוכה, ממציאות של עבודה מאוד מאוד קשה, ולכן זכה להגיע למדרגה הזאת. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, יסוד מאוד גדול, וכשאדם יש לו יצר רע גדול מאוד, באותה נקודה של היצר הרע, שאנחנו צריכים לדעת את זה, באותה נקודה של היצר הרע, שם מסתתר הטוב הכי גדול שלך עצמך. במקום שיש לך את היצר הרע הכי גדול, שם הטוב הכי גדול שיכול להיות יש לך בנקודה הזאת. ואם אדם, כי היום בדור שלנו, תמיד אוהבים תחרויות. בגלל הכדורגל, אז חושבים שהכל זה תחרויות. אז היום, הרבה פעמים באים אליי אנשים ואומרים לי, תשמע, לי יש את היצר הרע הכי גדול בעולם. אז אני כבר שמעתי את זה אולי ממאה אנשים, שיש להם את היצר הרע הכי גדול בעולם. אז אם אדם רואה שיש לו באמת את היצר הרע הכי גדול בעולם, שידע שבאותה נקודה, באותו בחינה שיש לו את היצר הרע, שמה הוא באמת הכי גדול. אדרבה, ואם באמת יש לך את היצר הרע הכי גדול בעולם, באמת שמה אתה הכי גדול בעולם. זה כי כפי היצר הרע, שמה המעלה והגדולה של האדם. כשאדם יזכה, ובהמשך אנחנו נראה, שרבנו מלמד אותנו, כשאדם יזכה לבטל או להפוך, או להרחיק ממנו את הרע, אז אדרבה, במקום של הרע הכי גדול, שם יתגלה הטוב הכי גדול. דוגמה לדבר, מספרת לנו הגמרא אולי על גדול החכמים בתקופת התנאים. רבנו הארי הקדוש אומר שהתנא הזה זה רבי עקיבא, רבי עקיבא היה שורש כל התורה שבעל פה. כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, כל המדרשים, המשניות, הגמרא, הברייתות, כל דברי התורה שיש לנו, הכל זה מרבי עקיבא. ככה אומרת הגמרא במסכת סנהדרין. רבי עקיבא היה אדם מאוד מאוד גדול בתורה. מתי רבי עקיבא התחיל ללמוד תורה? אנחנו יודעים את הסיפור, אנחנו מכירים את הסיפור, מן הסתם כולנו שמענו. רבי עקיבא, בזכות אשתו, בגיל 40, הלך ללמוד עם ילדים קטנים, התחיל ללמוד תורה, בגיל 40. עד גיל 40, מה עשה רבי עקיבא עד גיל 40? במקצוע היה רועה צאן. אומרת הגמרא, באמת רבי עקיבא היה אדם ישר, גם לפני שהוא הלך ללמוד תורה. אולי לא כמו ריש לקיש, ראש כנופיית שודדים. רבי עקיבא היה אדם ישר, אבל רבי עקיבא העיד על עצמו. לא היה אדם בדור שלנו שהיה שונא תלמידי חכמים כמוני. ועל כן היה אומר רבי עקיבא, שהייתי, לפני שהתחלתי ללמוד תורה, אמרתי, מי ייתן לי תלמיד חכם ואנשכנו כמו חמור? אומרת הגמרא, שואלת קושיה, רגע, אמרת שאתה תנשך תלמיד חכם כמו חמור? אנחנו בדרך כלל מכירים שרוב הבעיות של נשיכות זה כלב. למה לא אמרת שתנשך תלמיד חכם כמו כלב? למה דווקא אמרת תלמיד חכם כמו חמור? כי רבי עקיבא אמר את זה כשהוא היה כבר תלמיד חכם. אז הבינה הגמרא שאם רבי עקיבא אמר כמו חמור, הוא כנראה דייק בדברים. הוא כבר תלמיד חכם, הוא כבר דייק. אומרת הגמרא שכלב נושך לא שובר עצם. חמור שנושך הוא שובר עצם. רבי עקיבא אמר, אני כל כך שנאתי את התלמידי חכמים, שרציתי לשבור את העצמות שלהם. רציתי לפגוע בפנימיות ובעצמות של התלמידי חכמים. מי היה אומר את זה? הוא מעיד על עצמו, רבי עקיבא. זה לא לשון הרע להגיד את זה. רבי עקיבא מעיד את זה על עצמו. רבי עקיבא, מי מעיד על עצמו שהוא היה השונא הכי גדול של התלמידי חכמים? שורש כל התלמידי חכמים, של כל הדורות. שכל המשנה והגמרא והמדרשים והזוהר, הכל מרבי עקיבא, הוא מעיד על עצמו. לפני שזכיתי לגלות את הנקודה את הנקודה האמיתית שלי, את הנקודה הקדושה והטובה שבתוכי,
איזה הסתרה היה לי? אני הייתי השונא הכי גדול של התלמידי חכמים, בכל הדור הזה. ולא רק בדור הזה, הוא היה מיוחד בסדנת תלמידי חכמים במשך דורות. איך זה יכול להיות כזה דבר? אז זה מה שאומר רבי נתן. באותה נקודה, באותו מקום של האדם, יש את הקדושה, את הנשמה האלוקית, את האור הכי גדול של הנשמה שלו, שמה, דווקא שמה במקום הזה, יהיה לו את היצר הכי גדול. וזה העבודה שלנו, זה העבודה שלנו. ולכן רבנו אומר, וברכו כולם, ובחרו כולם. אין אדם שלא נחשוב ולא נטעה, שאנחנו נראה בני אדם, אנשים מאוד מאוד גדולים, אז נחשוב, טוב, כי הייתה להם עבודה קלה, הם נולדו בקומה 100. אנחנו נולדנו במרתפים, הם נולדו בקומה 100. על זה, אומר רבי נתן, תדע לך, אין צדיק שלא עבר ניסיונות עצומים ונוראים מאוד מאוד, שכל מה שעובר עלינו עבר על כל אחד ואחד. ויש הרבה מאוד ראיות לדבר הזה. דוד המלך, אנחנו אומרים, הגמרא אומרת, המלך החסיד, מלכה משיחה, מי גדול לנו כמו דוד המלך, שורש הגאולה של עם ישראל, שורש משיח צדקנו. מעיד, הגמרא מספרת, עוד על הרבה שנים לפני הניסיון שהיה לו, כל העניין שהיה לו עם בת שבע, הוא מספר את הגמרא במסכת מגילה, דוד המלך טבע אשת איש לדבר עבירה. נחשוב על זה שאחד מגדולי הדור יטבע אשת איש לדבר עבירה. ולמה לא הייתה עבירה? כי היא הצילה אותו מזה. כי אותה אישה שטבע אותה לדבר עבירה, היא הצילה אותו מזה. אם נתבונן בזה, הרי זה דבר נורא. מדובר באחד הנשמות שכתוב בכל הספרים הקדושים, בזוהר ובכתבי רבנו הרי, בשאר הגלגולים, שזה אחד הנשמות הכי קדושות, הכי גבוהות שהיו מבריאת העולם, דוד המלך. אדם הראשון נתן לו 70 שנה מהחיים. זה נשמה מעולמות רוחניים מאוד עליונים. ירד לעולם הזה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה נשמה עצומה, אתה נשמה קדושה, אתה תביא את הגאולה לעולם. אבל עד אז, תרד ותעבור את כל הבירורים שכל אחד ואחד עובר. כל יהודי ויהודי עובר. אפילו דוד המלך היה צריך לעבור את כל הבחינות האלה. וכך יש אין ספור סיפורים ומעשים שעברו על כל הצדיקים. וזה מה שרבנו אומר, שהאדם ידע, זה לא עובר רק עליך, זה לא רק על הדור שלנו, זה עובר ועבר על כל נשמות ישראל. מדוע? כי ככה הקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה שכל יהודי יצטרף ויתברר בכל הניסיונות האלה ובכל הקשיים האלה. ממשיך אומר רבנו, ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער. ובדרך בחירתם עברו דרך איזה יער. כל הסוד של הבחירה, המציאות של הבחירה זה סוד היער. היער זה סוד. יש הרבה סודות ביער. אומר הזוהר הקדוש, דוד המלך כותב בתהילים, במזמור כ"ט, ויחשוף יערות וביחלו כולו מרכבות. אומר הזוהר הקדוש, שהפסוק הזה, דוד המלך אמר אותו על זמן הגאולה. זה נבואה על זמן הגאולה. לכן כתוב, וביחלו כולו אומר כבוד. שכבוד השם, אז זה נקרא הכבוד שבתוך ההיכל, למושגים בקבלה, התגלו בכל העולם. שואל הזוהר הקדוש, אם הפסוק הזה מדבר על הגאולה, אז למה כתוב, למה דוד המלך אומר, ויחשוף יערות, שבפשטות, בצורה הפשוטה ביותר, אנחנו מבינים, יחשוף יערות, יתבטלו היערות. שואל הזוהר הקדוש, למה שיתבטלו היערות? תבוא הגאולה, אדרבה. לפי רבנו, אז אנחנו נצטרך יותר יערות. ובאמת יהיו יותר יערות. צריך הרבה יערות לפי רבנו. למה צריך הרבה יערות לפי דעת רבנו? כי רבי נתן אמר, שיבוא משיח צדקנו, אז בעזרת השם כל יהודי ייגש לקבל איזה עצה, חיזוק, ברכה מהמשיח. אחרי הכל, משיח הגיע, אני רוצה לקבל ממנו ברכה, איזה עצה. נבוא ונשאל אותו, נגיד לו, כבוד המלך, תן לי עצה בעבודת השם. אתם יודעים מה הדבר הראשון שמשיח צדקנו יגיד לנו? דבר הראשון יגיד לנו, שעה התבודדות ביער. פעם הבאה שאתה בא אליי, אתה לא בא אליי בלי שעה התבודדות ביער. אז מזה אנחנו לומדים שעד הרבה, יבוא משיח צריך הרבה יערות. הפוך, אנחנו צריכים שאולי זה כל העניין של הקרן קיימת לישראל. ולכן הם שותלים הרבה יערות. זה הכל האחיד שלכל אחד לפחות יהיה עץ אחד. ולכל יהודי צריך להיות עץ. לפני בערך 15 שנה, לא, אפילו קצת יותר,
הגעתי לצדיק מאוד גדול בירושלים, רב עקיבא, אדמו"ר מפוריסוב, וכשנכנסתי אליו, אז הוא שאל אותי, מאיפה באת? אז אמרתי לו, בדיוק התבודדתי ביער, ובאתי מהיער. אז הרב עקיבא, שהיה לנו, הייתי מאוד בקשר איתו, אבל להגיד לכם שאחד העבודות שלו זה היה יישוב הדעת. קשה מאוד היה להזיז אותו מיישוב הדעת. אחד התלמידים אמר, רבי עקיבא זה כמו טנק, אי אפשר להזיז טנק. ככה אפשר להזיז אותו מיישוב הדעת. אולי אחד הפעמים היחידות שראיתי אותו מתלהב, לפי הבחינה שלו, כן? מתלהב לפי הבחינה שלו, זה היה שהוא שמע שבאתי מהיער. הוא אמר לי, הוא אמר לי את זה בבדיחותה, אבל בכל בדיחה יש גם לימוד של צדיקים. אז הוא אמר לי, תלך ותראה איך לעשות טאבו על העץ הזה שהיית לידו ביער. הוא אמר לה, הוא אמר שיבוא משיח, יהיה כזה ביקוש על העצים ביער, טוב לקלוט עץ עם דלת אמות סביבו ולעשות טאבו בקרן הקיימת לישראל. שזה זה העץ שלך, יהיה בעיה, יהיה בעיה של עצים בשביל משיח צדקנו. הבעיה, מי שלא יכיל עץ, יצטרך לחכות בתור. אתה נשב שם, שם יהיו כיסאות, אבל נצטרך להמתין בתור עד שיתפנו עצים ביער. כי כל ישראל יגלו את הדרך של ההתבודדות. זה מה שרבנו אומר. אז זה שואל הזוהר הקדוש, אדרבה, למה אומר דוד המלך שבזמן הגאולה ויחשוף יערות? הפוך, אנחנו צריכים עוד הרבה יערות. אומר הזוהר הקדוש שכוונת דוד המלך לא הייתה על פשט הדברים, על הפשטות של הדברים, אלא דוד המלך רמז מאוד עמוק ברוחניות בדבר הזה שהוא אמר ויחשוף יערות. אומר הזוהר הקדוש, על פי הקבלה אנחנו לומדים שיש כל מיני הנהגות שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. ויש הנהגה אחת שנקראת פר דינים. פר דינים, משמעות הדבר, שכל הקשיים, הצמצומים, האיסורים, הניסיונות, שכל אדם עובר, בשעה שהוא עובר את הניסיונות, הוא נמצא עכשיו בהנהגה שנקראת פר דינים. כשאנחנו בהרחבה, אז אנחנו לא בפר דינים. אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה להעביר אותנו, את כל אחד, מה שצריך לעבור, יורדת על האדם הנהגה שנקראת הנהגה של פר דינים. הפר דינים זה, למה, מה זה פר דינים? למה זה דווקא פר דינים? זה גימטריה. פר זה 280, פי זה 80, ריש זה 200, ביחד 280. יש כזה מושג בקבלה שנקרא פר דינים. איך הגענו דווקא ל-280? כי זה חמש אותיות האחרונות בלשון העברית שלנו, זה נקרא אותיות מנצפח, זה האותיות האחרונות. אם נעשה את הגימטריה שלהם, אז אנחנו נגיע למספר 280. זה השורש, הסוד של הפר דינים. כל זה מובא בתורת הקבלה. אומר הזוהר הקדוש, פר זה הגימטריה של הדינים. אם נעשה את הגימטריה של המילה יער, י' זה 10, עין 70, ביחד 80, ר' 280. אומר הזוהר הקדוש, דוד המלך שאמר ויחשוף יערות, הוא לא דיבר על היערות הגשמיים. הקדוש ברוך הוא אדרבה, בעזרת השם יברא עוד יערות, יברא לנו עוד יערות. אלא אומר שדוד המלך כיוון במזמור בתהילים, ויחשוף יערות, הכוונה שזה יהיה ביטול של הפר דינים. כל הדינים, כל הקשיים, כל הצמצומים יתבטלו. שיהיה זמן הגאולה, זה אחד הדברים הראשונים שיהיה בגאולה, שיתבטלו האיסורים והצמצומים והדינים, כמו שאמרנו קודם. וזה רמז לנו דוד המלך, ויחשוף יערות. שזה ביטול הדינים. לכן אומר רבנו, יער זה הנהגת הדין, זה הנהגת הקושי. ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער, שהכוונת הדברים הוא בדרך בחירתם, על עיקר הבחירה של האדם זה, כשאדם צריך ללכת ליער. כשאדם עובר, שמתחיל הנהגה של קושי, של צמצום, של הסתרת פנים, פירוש הדבר שעכשיו עושה, עכשיו יורד על האדם הנהגה של פר דינים. אמר על זה רבנו, לכן צריך לעשות התבודדות ביער. לך תקדים את הפר הדינים, את היערד של הדינים, לך ליער, תבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים, דבר איתו, תגיד לו תודה, תבקש ממנו סליחה, תיצור איתו קשר ביער. כשאתה יוצר איתו קשר ביער, התחלת לבטל את הפר הדינים. לכן הולכים להתבודד ביער, כדי לבטל את הפר הדינים. הנקודה, קצת התבוננות בדבר הזה, רבנו הרי קדוש אומר, שהפר הדינים, אמרנו קודם, זה האותיות מנצפה. למעשה, זה אור רוחני שנרמז באותיות מנצפח ונרמז במושג שנקרא פר דינים. אומר רבנו הרי"ה הקדוש יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה.
אומר שיורד על האדם פרדינים, יורדים עליו עכשיו האותיות האלה, מנצפח. הכוונה הוא בצמצום, הוא בקושי, הוא בהסתרת פנים. אם האדם זוכה, בזמן הזה שהוא בתוך היער, להתחבר ולחבר את המציאות שבה הוא נמצא עם האמונה ועם הקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר, מה זה לחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, השם, אני עובר עכשיו, ברוך השם, ניסיונות, תודה רבה. תודה רבה לך, השם יתברך, שאני עובר כאלה ניסיונות, כאלה קשיים, תעזור לי לעמוד בזה, אבל אני יודע שזה הכל ממך והכל לטובה. זו הנקודה של ההתחברות. אומר רבנו אריה הקדוש, מה עושים בזה, בעבודה הזאת? אז הוא אומר, אנחנו מעלים את הפר דינים לשורשם העליון. בלשון הקבלה זה נקרא שאנחנו מעלים את זה לבינה. משם הדינים ירדו עלינו. אז אנחנו מחזירים את זה לבינה. בזה שאנחנו מקשרים את זה לקדוש ברוך הוא, אנחנו פועלים פעולה רוחנית. אנחנו מעלים את כל הדינים בחזרה לבינה. כשזה עולה לבינה, מה קורה איתם? רבנו אריה הקדוש מגלה לנו סודות. אז הוא מגלה לנו שבשעה שאנחנו מחזירים את זה לבינה, הם מתמתקים שם. יש אור רוחני שממתק את כל הדינים, ואחרי שהוא ממתק אותם, מה קורה? הם יורדים בחזרה. אבל אז שהם יורדים, הם יורדים בצורה של שפע גדול מאוד, של חסדים מאוד גדולים. כי באמת הפנימיות של כל האיסורים והדינים זה חסדים מאוד גדולים. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לקחת את זה, להעלות את זה בחזרה לקדוש ברוך הוא. איך מעלים את זה לקדוש ברוך הוא? בזה שאנחנו מתחזקים באמונה במקום הזה, ואנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא, אני יודע שזה ניסיון. אני יודע שעכשיו אתה מנסה אותי, ואתה מעביר אותי מה שאתה מעביר אותי. אני מעלה את זה אליך, כי הכל ממך והכל לטובה. בזה אנחנו מעלים את כל הפר דינים, את המנצפח, לבינה, הם מתמתקים, יורדים בחזרה, ואדם מקבל שפע גדול מאוד. פתאום מתגלים חסדים מאוד גדולים. לכן, כל אדם יכול לראות שאחרי תקופות מאוד קשות שהוא עבר בחייו, פתאום התגלו לו חסדים מאוד גדולים. מדוע? כי הוא זכה באותו זמן להעלות את הדינים בחזרה למעלה, לראות שהכל מהשם הכל לטובה, ופתאום הכל יורד בצורה של חסדים מאוד גדולה. וזה צריך לדעת, וזה כלל שאין יוצא מן הכלל. פירוש הדבר, שאת כל המיני דינים שבעולם, אם אנחנו נזכה להעלות אותם, הכל יתמתק וירד בצורה של חסדים. רק לפעמים זה לוקח זמן, כי זה עבודה, וצריך לעשות עבודה בלהעלות את הדינים. אם יורדים קצת דינים, זה כמו ירד קצת, אז המשקל לא גדול, אז אפשר לזרוק את זה בחזרה למעלה. אבל לפעמים צריך יורד הרבה דינים, אז אין מה לעשות, זה כבד מדי, אנחנו לא יכולים להעלות את הכל למעלה. צריך להתחיל לקחת איזה סכין, להתחיל לפורר את הדינים, כל יום, קצת לעלות למעלה, עוד קצת למעלה, עוד קצת למעלה, עד שבסוף נעלה את הכל למעלה. ואז ירד, יתמתק וירד בצורה של חסדים ורחמים. אז זה מה שרבנו אומר, שבאמת כולם צריכים לעבור את המציאות הזאת. כמו שאמרנו קודם, אדרבה, שפה אנחנו מבינים קצת, פה יש פה פתח להבין קצת מה שאמרנו בהתחלה, שדווקא מציאות, הקושי והניסיונות והאיסורים שעוברים עלינו, הם יהיו סיבה לשכר ולשמחה ולטוב הרבה יותר גדול. מדוע? כי יש פה נקודה מאוד עמוקה. כל החיים שלנו זה בעצם איזשהו מהלך של דינים. כל אדם עובר. כל החיים שלנו אנחנו עוברים קשיים, התמודדויות, לא כל הזמן. אנחנו לא עוברים את זה כל הזמן, כי אנחנו לא יכולים לעבור את זה כל הזמן. אחרת היינו מתפרקים. אז מדי, הקדוש ברוך הוא נותן לנו חופש, כמה ימים, כמה שבועות, תלוי באדם, ואחר כך עוד פעם זה מתגבר. וכל החיים שלנו בעצם עוסקים באיזשהו מקום להעלות את הדינים למעלה. אומר רבנו אריה הקדוש, שיש בזה עוד הבנה בכל המהלך הזה. כי מה שיורד למטה, אמרנו בצורה של חסדים, זה באמת לא כל מה שאלינו למעלה. זה רק מעט ממה שאלינו למעלה. כי כל הדינים שאלינו למעלה, באמת הקדוש ברוך הוא מכניס את זה לבנק. למעלה יש בנקים. מלכות הדערה, כן, מלכות הדרקיה. וכל זה נשמר בכספת של כל אדם לעתיד לבוא. פירוש הדבר שכל הקשיים והדינים שאנחנו עוברים פה, ברגע שחיברנו אותם עם נקודת האמונה, העלינו את זה למעלה, הקדוש ברוך הוא אמר, זה שמור בכספת. זה השכר שיהיה לאדם לעתיד לבוא. שלעתיד לבוא, שיתבטלו לגמרי מציאות הדין, כל מה שאנחנו עוברים בעולם הזה, זה יהיה בעצם השכר והטוב והעונג שמחכה לכל נשמות ישראל עד לנצח נצחים. זה סוד מאוד עמוק הנקודה הזאת. לכן היער זה נקודה מאוד עמוקה בהנהגת העולם,
שהדינים, ההמתקה שלהם, ואחר כך הירידה של החסדים בחזרה. אז רבנו אומר, וכולם צריכים לעבור את המהלך הזה. כולם צריכים לעבור, לכן, ובדרך בחירתם עברו דרך איזה יר. ואיבדו שמה, זכר ונקבה, אמרנו בן ובת. ורבנו אומר, והבן והבת היו קטנים, בני דלת ואי שנים. ולא היה להם מה לאכול וצעקו. נאבדו ביער בן ובת. בכתבי רבנו הארי ובזוהר הקדוש, המושג של הבן והבת מופיע לא במאות מקומות, אלא באלפי מקומות. זה אנחנו כל הזמן נתקלים במושג שנקרא בן והבת. מסבירים תלמידי רבנו הארי הקדוש, שלמעשה כל העבודה של עם ישראל בכלל, ושל כל אחד מאיתנו באופן פרטי, כל העבודה שלנו זה עבודת הבן והבת. אנחנו בעצם, כל עיסוקנו זה לתקן את הבן והבת, וכשנזכה לתקן את הבן והבת בשלמות, מה יהיה אז? אז הם יגדלו, יגיע הזמן של החתונה שלהם, כמו שגם בהמשך אנחנו נראה את זה, והבן והבת אחרי זה שתי משפחות שונות, הם לא אח ואחות, צריך לזכור. זה שתי משפחות שונות איבדו את הבן והבת. לכן אנחנו, כל מה שאנחנו עובדים זה לעזור להם לגדול, וכשיגיע הזמן החתונה שלהם, הגמרא, איך חז"ל אומרים, בין 18 לחופה, בעזרת השם יגיעו לגיל 18, נחתן אותם ותהיה הגאולה השלמה. כי כל סוד הגאולה זה החתונה של הבן והבת. אנחנו אומרים את המושג הזה בלשון אחרת, וזה כתוב הרבה בסידורים. מה אנחנו אומרים? לשם ייחוד קודש הבריחו ושכינתי. מה זה ייחוד קודש הבריחו ושכינתי? זה סוד החתונה. הסוד של החתונה של הבן והבת, זה נקרא הייחוד העליון. יש הרבה מדרגות במושג הייחוד. ייחוד זה נקרא לעשות פעולה פה למטה, שמשפיעה למעלה, ואז מוריד שפע גדול של רחמים, של חסדים, לעולם שלנו. זה נקרא הייחוד. אז יש כזה ייחוד, וזה הסוד החתונה של הבן והבת. יש כזה ייחוד שכשהוא יתקיים הייחוד הזה, אז יתגלה מנשמת משיח תתקנו, ירד בית המקדש השלישי לעולם ותהיה הגאולה. לכן, כל הספרים הקדושים, כמו שאמרנו, הזוהר, רבנו הארי, כל תלמידי רבנו הארי, מסבירים ברוחב ובאורך ובעומק את כל העניין של תיקון הבן והבת. ואנחנו צריכים קצת להתבונן מה העבודה שלנו, מה זה שייך לנו להבין בעבודת הבן והבת. כאשר רבנו הארי הקדוש אומר שכל התורה, המצוות, התפילות, המעשים טובים שלנו, הכל זה לתיקון הבן והבת. אז קצת צריכים להתבונן ולהבין הלכה למעשה, מהי ההלכה למעשה, מה עומק הדברים של תיקון הבן והבת. אז היסוד הזה הוא נקודה, כמו שאמרנו, נקודה מאוד עמוקה. מסבירים תלמידי רבנו הארי, שלמעשה הבן והבת, למעשה רבנו הארי כבר בעצמו התחיל לפרש לנו את זה, ותלמידיו המשיכו. מסבירים שהבן והבת למעשה זה שני כוחות רוחניים שמגיעים ומשתלשלים מעולמות רוחניים מאוד מאוד עליונים, מאוד גבוהים. הם משתלשלים בכל העולמות עד שהם מגיעים אלינו, והם מתגלים בתוך האדם עצמו. בתוך האדם עצמו מתגלים הכוחות שנקראים הבן והבת. ולכל אחד מאיתנו, לכל אדם יש בתוכו בן ובת. פירוש הדבר, כוח שנקרא בן וכוח שנקרא בת. והעבודה שלנו זה לזהות, להבין מה זה כוח הבן, מה זה כוח הבת, ולעסוק בתיקון הדברים. מתחיל בבחינה שנקראת הבן. מהו הבן ומה תיקונו של הבן. אנחנו באמת יש הרבה דרכים להתבונן בדבר הזה. אנחנו נתבונן בכמה נקודות, מה זה בן ומה זה בת, בכמה בחינות שונות. אבל מכיוון שזה שורש רוחני מאוד מאוד גבוה, לכן אפשר לראות את זה בהרבה מאוד דרכים, בהרבה מאוד כיוונים והיבטים את הבן והבת, וכולם אמת. אבל נתבונן בכמה נקודות יסודיות, שורשיות ועמוקות, מה זה הבן והבת. הדבר הראשון, בחינה הראשונה של הבן זה, שאומר רבנו הארי הקדוש, לכל אדם יהודי יש כוח בנפש, בלב, בתוכנו, שהוא יכול להתחבר עם תורה, עם דעת, שהתורה הזאת גם מלמדת אותו דברים, אבל לא העיקר זה הלימוד, אלא העיקר זה לימוד המביא לידי מעשה. זאת אומרת, שיש לימוד כזה, שאנחנו, כשאנחנו לומדים אותו,
הלימוד הזה הוא מחייב אותנו, ואנחנו יכולים להתחייב בחיוב הזה. והחיוב הוא תיקון, התיקון המידות שלנו. תיקון המידות שלנו ותיקון התאוות שלנו. זה לא פשוט שאדם יכול ללמוד איזשהו דבר תורה, שזה יכול להיות מהתורה, מחזר, מהצדיקים, ובפרט שהצדיקים שבדורות שלנו, בפרט רבנו, מלמדים אותנו תורה כזאת, שבעצם זו תורה שמחייבת אותנו. במה היא מחייבת אותנו? היא מחייבת אותנו בעבודה פנימית. היא מחייבת אותנו בעבודה של תיקון המידות, של תיקון התאוות, של עבודה שמחייבת אותנו להילחם. האדם, כדי שאדם יוכל ללמוד כזאת תורה, וכדי לצאת למלחמה, צריך להיות בתוכנו כוח שיכול לעשות את העבודה הזאת. אומר רבי נתן, לגוי אין את הכוח הזה. לגוי יש את הנשמה שלו, אותו, הבחינה הרוחנית שלו. אבל גוי אין לו את הכוח של הבן. לכן גוי לא יכול ללמוד תורה כזאת שתחייב אותו בעבודה פנימית. גוי יכול ללמוד חוכמה בגויים תאמין. גוי יכול להיות חכם. אבל זה לא תהיה חוכמה ולא תהיה דרך שתחייב אותו בעבודה על המידות שלו, עבודה על התאוות שלו. ובזה זה שוני מאוד מאוד עמוק ומהותי בין עם ישראל לבין הגויים. זה לא שאנחנו עכשיו אומרים שכל הגויים רעים ורשעים. לא, זה לא זאת הנקודה. זה נקודה אחרת. זה נקודה של לעבוד עבודה פנימית, עבודה שבתוכנו, לתקן את עצמנו, זה יהודי יכול לעשות את זה, זה גוי לא יכול לעשות את זה. מדוע יהודי יכול לעשות את זה? אומר רבי נתן, בגלל כוח הבן שניתן בנו. זה כוח רוחני שיכול לעשות את העבודה הזאת. ניתן דוגמה לדבר. יש בליקוטי מוהר"ן, בתורה ו', רבנו אומר שאחד מהיסודות הגדולים ביותר של התשובה ותיקון האדם בעולם הזה, עיקר התשובה, ישמע בזיונו ידום וישתוק. מי שפעם קרא את התורה הזאת, ובמקרה או בטעות ניסה גם לעשות את העבודה הזאת, ישמע בזיונו ידום וישתוק, אז הוא יודע שאין דבר יותר קשה מזה בעולם. אמר אחד מגדולי הפוסקים האחרונים, המהר"ם שיף, הוא אמר, יותר קל ללמוד 13 פעמים את כל השס, מלעבוד ולשבור ולצאת ממידה אחת לא טובה. הדבר הכי קשה בעולם זה לתקן את המידות שלנו. זה אדם שיש לו מידת הכעס, אדם שיש לו קינה, אהבת כבוד, איזושהי תאווה מתאוות העולם הזה. כל אדם שיש לו קצת אמת בתוכו, יודע שאין דבר יותר קשה מזה. זה הדבר הכי קשה בעולם. יותר מכל העבודות זה שזוכים לקבל את המתנה היקרה הזאת שנקראת ביזיון. באים לבן אדם. בדרך כלל, שמעמידים את האדם בניסיון גם, לא מעמידים אותו, זה תלוי גם באיזה זמן, באיזה מציאות ובאיזה שעה, יש לזה מציאות מיוחדת לישמע ביזיונו ידום ואשתו. אם היינו ביישוב הדעת גדול, ועכשיו גם בגדלות המוחים, בדיוק למדנו תורה בליקוטי מוהר"ן, ושם השם מאיר לנו לנגד העיניים, ואנחנו יודעים אין עוד מלבדו, ועכשיו מישהו בא ומבזה אותנו, באופן יחסי, היה ניסיון, אבל באופן יחסי היינו יכולים להגיד, הכל מהשם, הכל לטובה, היינו רואים את אותיות שם הוויה מתנוצצים מעל המבזה אותנו. היינו אומרים, ברוך השם, תמשיך, תמשיך, מתפללים בלב, תמשיך לבזות אותנו, אתה מזכה אותי בעולם הבא, אתה מזכה אותי בתיקוני תשובה, תודה רבה. אם זה היה במציאות כזאת, אבל הניסיון מראה שזה בדרך כלל לא בא במציאות כזאת. האדם מבולבל, אדם בקושי, יש זמנים ומצבים שמאוד קשה לנו להגיד איפה צד ימין ואיפה צד שמאל. האדם כתוב שלפעמים האדם שוכח אפילו את השם שלו. יש אנשים שהולכים עם פתק שרשום השם שלהם, ורוב מה שעובר אליהם שוכחים את השם שלהם. בשעה שאדם נמצא בבלבול הזה, הרבה פעמים אנחנו רואים משמיים מסובבים סיבות, בדיוק מגיע האדם הכי הכי מתאים בעולם לזה, בשעה הכי מתאימה לזה, וזורק את החץ הכי הכי מתאים לו. וזה פלא, פעם התבוננו בזה, למדנו את הסוגיה העמוקה הזאת, שמנו לב שהחץ של הביזיון עובר את כל המחסומים שיש באדם, יש סביבו הרבה מחסומים, עובר את כל המחסומים, נוגע בנקודה הכי פנימית בלב של האדם, ושם הניסיון שלו. שם הרבנו אומר, תדע לך, אתה רוצה לעזור בתשובה? שם תשתוק. מי יכול לעשות את זה? אין עבודה יותר קשה בכל העולמות מאשר הדבר הזה. אדם יכול להיות הגיבור הכי גדול, לכבוש ערים, להילחם, אבל
הרבה הרבה יותר קשה לשתוק לביזיון בדיוק בנקודה הזאת. רבנו אומר, תראה, זה עיקר התשובה. אמרנו בעבר, שדיברנו, שלמדנו את התורה הזאת, אמרנו שהדרך היא כך, לומדים את התורה, ועכשיו מה אנחנו רוצים להתחיל להתחזק בה, אז במקרה הטוב, במצב הטוב, על כל 60 ביזיונות, האדם שותק פעם אחת. מי שזוכה על כל 60 ביזיונות לשתוק פעם אחת, שידע שהוא כבר נקרא בן תורה בדרך הקודש. הוא כבר נמצא בדרך הקודש. לשתוק על כל 60 ביזיונות. אחרי 10 שנים יורדים ל-50 ביזיונות. וכן הלאה, בדרך הזאת. אז זה דרך של עבודה כל החיים, הדבר הזה. אין דבר יותר קשה. באמת, האדם מקבל את המתנות הכי גדולות שהוא זוכה לקיים את זה. אבל זה דבר מאוד קשה. אבל פה אנחנו מתבוננים בזה בנקודה אחרת. איך בכלל יש לנו את הכוח לשמוע את הדבר הזה, ללמוד כזאת תורה, ולקבל על עצמנו שבאמת נלך בדרך הזאת. אומר רבי נתן, זה נקרא הבן שבתוכנו, זה כוח הבן שבתוכנו. כוח הבן שבתוכנו זה הכוח שיכול להתחבר עם תורה, עם דעת, שהתורה והדעת גם יחייבו אותנו, כמו פה, ישמע ביזיונו, ידעו וישתוק, זה מחייב את האדם. זה לא עכשיו למדנו פה איזה רעיון פילוסופי יפה, איזה, סיפרו לנו איזה סיפור על גלקסיות וכן הלאה. פה למדו אותנו דבר שקשור ליום יום שלנו, לחיים היום יומים שלנו. לכן זה נקרא תורת חיים, תורה שמלמדת אותנו על החיים שלנו. לא תורה של גלקסיות. פילוסופיות זה תורה של גלקסיות. התורה של הצדיקים האמיתיים זה תורה של חיים. היא מלמדת אותנו מה לעשות בחיים שלנו. אז הנקודה הזאת זה לא מובן מאליו שאדם בעולם הזה, עם כל היצרים ועם כל המלחמות ועם כל ההתמודדויות, יש בתוכנו כוח שיכול להתחבר עם מקום של תורה, מקום של דת, מקום של עצות הלכה למעשה, הוראות הלכה למעשה, להתחבר עם המקום הזה ולהתחיל לעבוד על זה. נכון שיקח לנו שנים שעד שנזכה לשתוק לביזיונות, אבל עצם העובדה שבכלל נכנסנו למהלך הזה, עצם העובדה שאנחנו בכלל יכולים לדבר על זה ולקבל על עצמנו, אומר רבי נתן, זה נקרא כוח הבן שבאדם. זאת אומרת שכוח הבן זה הכוח הפנימי להתחבר עם דעת אמיתית ועם דעת שמחייבת אותנו ולקבל את זה על עצמנו וללכת עם הנקודה הזאת. ככל שאנחנו זוכים יותר ללמוד תורה כזאת, יותר להתחבר ולקבל על עצמנו לאט לאט כמובן, לקבל עצות, הנהגות כאלה, בזה אנחנו מחזקים ומגדלים את הבן. זה נקרא לגדל ולחזק את הבן. זה תיקון אחד של הבן. זה נקרא תיקון אחד של הבן. יש. עכשיו נעבור לבת. זה אמרנו מה זה תיקון הבן. עכשיו צריך לעבור לתיקון הבת. הבת אומרים כל הספרים הקדושים, הרמח"ל כותב את זה במפורש, שעיקר תיקון העולם זה תיקון הבת. מהו תיקון הבת? מה זה נקרא תיקון הבת? הבת זה בכל אדם, זה, אמרנו שבמושגים האלה הבת זה כוח ואור רוחני שנמצא בכל אדם. זה נמצא בכל אחד מאיתנו. רק למה זה נקרא בת? אז אומר, זה כתוב בספרי הקבלה, מכיוון שבדרך כלל, בדרך העולם, אישה יותר מקושרת עם כוח הבת ואיש יותר מקושר עם כוח הבן. אבל לפי האמת, לכל אדם, בן אישה, יש בן ובת בתוכנו. לכל אחד יש שתי הכוחות האלה. מהו כוח הבת? כוח הבת, יש בזה כמה דרכים להסתכל עליו. הבחינה הראשונה בכוח הבת זה, הרמח"ל כותב בתחילת הספר מסילת ישרים, אומר הרמח"ל, לא נברא האדם אלא להתענג. מה הכוונה? הרמח"ל בעצם במשפט הזה אומר דבר מאוד מאוד עמוק. הרמח"ל מגלה לנו פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. אומר הרמח"ל, אחד הכוחות הבסיסיים ביותר, העמוקים ביותר, הצרכים העמוקים ביותר בנפש האדם, זה הרצון והצורך לקבל תענוגים. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בדרך כזאת שכל אדם הוא כל הזמן רוצה וצריך לקבל תענוגים. בן אדם שאומר, אני כבר לא צריך לקבל תענוגים, מיד צריך לקחת את הדופק שלו, ולהתחיל למדוד לו את הדופק. אדם חי זה אדם שיחפש תענוגים. למעשה, הרמח"ל אומר לנו פה נקודה מאוד עמוקה. השורש של חיות האדם
זה הרצון והצורך לקבל תענוגים. ואז פה מתעוררת השאלה, אם כך, איפה הבחירה שלנו? אם אנחנו חייבים בזה, הרמח"ל אומר, אנחנו מוכרחים וחייבים במציאות הזאת. אין, אדם לא יכול להגיד, אני לא מחפש תענוגים. או שהוא לא יודע, או שיש בעיה עם הדופק. אבל אם האדם חי, הוא מחפש תענוגים, כי זה החיות, זה שורש החיים של האדם. אם כך, מתעוררת השאלה, אז איפה העבודה שלנו ואיפה הבחירה שלנו בין טוב ורע? אם האדם מוכרח בזה, הוא חייב, הוא אנוס בחיפוש תענוגים, אז איפה בעצם הבחירה שלנו בין הטוב והרע? אומר הרמח"ל, הבחירה היא מאיפה לקבל ולהמשיך את התענוגים. יש שתי דרכים כלליות, בתוכם יש הרבה בחינות פרטיות, אבל יש שתי דרכים כלליות. יש צד ימין וצד שמאל, צד הקדושה, צד הסתרא אחרא. שני הצדדים, גם הקדושה, גם הסתרא אחרא, מציעים לנו תענוגים. התענוגים של הסתרא אחרא כנראה שלא צריך להרחיב בזה, לא צריך לפרט בזה. יש היום, ברוך השם, הרבה עבודות דוקטורט בזה. באיך מקבלים תענוגים, זה המקצוע הכי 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 נפוץ באוניברסיטאות. שזה נקרא, איך מקבלים תענוגים מהסתרא אחרא. בזה אין בעיה, זה כולם יודעים את זה. השאלה, מה זה נקרא תענוגים שבקדושה? אז אומרים, אומר הרמח"ל, כשאדם זוכה ללמוד תורה, להתפלל, להתבודד, לקיים מצוות, לעשות חסדים, לעזור לשני, כשאדם זוכה, וזה צד הקדושה, אז לאט לאט, אמנם יכול להיות שבהתחלה האדם לא מרגיש את זה, אבל לאט לאט האדם יתחיל להרגיש שבעצם כל עולם הקדושה, שזה אומר לימוד התורה, תפילות, מצוות, מעשים טובים, בעצם נותן לו תענוג מאוד מאוד גדול בנפש. העניין של התורה זה לא עניין של איסורים, איסורים, הכוונה להתייסר ולהצטער. יכול להיות שבהתחלה כדי להילחם, לשבור כל מיני דברים לא טובים בתוכנו זה קשה. אבל לאט לאט, כשאדם, ככל שאדם עובר זמן, ושאדם מתחיל להתחבר עם הלימוד של התורה, עם התפילה, מצוות חסד, מעשים טובים, לאט לאט האדם מתחיל להרגיש עונג מאוד מאוד גדול מהדבר הזה. וגם מה שאנחנו מרגישים בעולם הזה, אפילו צדיקים גדולים, זה עדיין כטיפה מן הים, מה שיש, מה שיתגלה מזה לעתיד לבוא. אבל כבר בעולם הזה, כבר בחיים שלנו פה, יש בתוך המציאות הרוחנית, בתוך המציאות של הקדושה, עונג מאוד גדול. ועד רבה, קשה להגיע, יותר קשה להגיע לעונג הזה, מאשר להגיע לעונג של היצר הרע. אבל אם אדם זוכה להגיע לעונג הזה, אז אומרים חז"ל, כמה יותר גדול העונג הרוחני מהעונג של הסתרא אחרא. נגיד במתמטיקה, פי מיליון, פי אלף, פי כמה. אומרים חז"ל, פי אין סוף. אין שום מקום בכלל, כשזוכים לקבל את העונג שבא מצד הקדושה, זה לא גדול מהעונג של היצר הרע פי מיליארד. זה פי אין סוף. מה הכוונה פי אין סוף? פי אין סוף הכוונה, אין בכלל מקום להשוות בין התענוגים שבקדושה לבין התענוגים של היצרה. אין מקום בכלל של השוואה, זה נקרא פי אין סוף. אם יש מקום להשוואה, אז אנחנו יכולים להגיד, זה גדול פי כך וכך. אבל מכיוון שזה עניין אחר לגמרי, התענוגים שאדם מקבל מהקדושה, הם כל כך הרבה יותר גבוהים ורחוקים, נעלמים מהתענוגים של העולם הזה, אין מקום בכלל להשוות ביניהם. אבל אם היה מתגלה משהו מזה, יותר או שתי משהו מזה, 2% מזה בעולם הזה, לא היה בכלל בחירה, אף אדם לא היה הולך בכלל ליצר הרע. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה בחירה. לכן התענוג שבא מהקדושה, קשה יותר להתחבר איתו, והוא מתגלה בצמצום מאוד גדול. אבל יש לנו את האפשרות ואת הכוח להתחבר עם המקום הזה. ולהתחבר עם התענוגים שבקדושה, זה נקרא תיקון הבת. זה התיקון הראשון של הבת. הבת זה נקרא המקום, הרצון, הצורך של האדם לקבל תענוגים. זה נקרא בחינת הבת. התיקון של הבת זה להעלות את הרצון ואת הצורך שלנו לקבל תענוגים מתאוות העולם הזה. ממון, כבוד, ניאוף וכן הלאה. ששם בטבע של האדם, שם האדם נמצא. לפני שאדם מתחיל לעבוד, קודם כל אנחנו נמצאים שם. יצר האדם רע מנעוריו. ואנחנו לאט לאט מעלים את הבת. מה זה נקרא להעלות את הבת? להעלות את הבת זה הכוונה ללמד, להכשיר את הנפש שלנו, לקבל את התענוגים
מהקדושה, מהרוחניות, ולא מתאהבות העולם הזה. ולא מצד היצר הרע. זה נקרא כוח הבת. אומר הזוהר הקדוש, עיקר כל מושג, תיקון העולם, גלות השכינה, מה שאנחנו אומרים שכינתה באפרה, השכינה בגלות, כל המושגים האלה, עיקר מה שהם מתכוונים להגיד לנו, זה שבעם ישראל, בנשמות ישראל, הרצון לקבל תענוגים נמצא בתאוות העולם הזה, במקומות האלה. זה הגלות של השכינה. לתקן, להעלות את השכינה מהגלות, שזה תיקון העולם, פירוש הדבר זה להעלות את הבת, להעלות את כוח הבת שבתוכנו, מהרצון והצורך לקבל את זה מהעולם הזה, מתאוות העולם הזה, לצד הקדושה. בדורות שלנו אנחנו רואים שיש בזה מלחמה עצומה ונוראית, עצומה ונוראית בדבר הזה. שהיצר הרע פתח, בדורות שלנו פתח, הוא שלח את כל הכלים שיש לו, את כל החילות שלו. אתם יודעים, כתוב בחז"ל אומרים שאנטיוכוס ראה את הגבורה של החשמונאים, אז הוא החליט להביא את כל הצבא שלו, הוא אסף את הצבא שלו מכל העולם. הביא מאסיה, מאירופה, מאפריקה, הביא פה, אז היה מאות אלפי חיילים, פילים, סוסים, הכל. אנטיוכוס למד את זה מהיצר הרע. ולפני הגאולה, היצר הרע רואה שהמלחמה בין הקדושה לבינו מתעצמת, הוא שלח בדור שלנו את כל החיילים שלו, את כל הבחינות שלו, כל הכלים שלו הוא שלח בדור הזה. וזה בתעצומות עצומות. כשאדם רוצה להשיג איזה תאווה היום, זה הדבר הכי קל והכי מזומן לו. האדם היום לא צריך לעשות שום מאמץ. זה, המבוגרים בינינו זוכרים לפני 20-30 שנה, לא היה קל כמו היום. ושימו לב, זה הרי הסוד, זה הסוד של המושג הזה באינטרנט, גלישה מהירה. מה זה גלישה מהירה? גלישה זה למטה. זה לרדת מהר. היום מה הם כל הזמן מבטיחים לנו? כל החברות ההייטק, כל החברות ההייטק מבטיחים לנו, תוך כמה חודשים אתה תוכל לגלוש הרבה יותר מהר. אנחנו מבטיחים לכם, הם מבטיחים, אתם תרדו הרבה יותר מהר. לא תצטרכו. אז זה התחיל עם כפתורים. מי שיודע, המחשבים הראשונים, השם זיכה אותי ללמוד לפני 35 שנה קורס במחשבים. למה אני אומר שהוא זיכה אותי? כי מאז ועד היום אני לא יכול לראות מחשב. בזכות הקורס הזה. הקורס הזה יחיק אותי. למה הוא יחיק אותי? שהיינו, קודם כל, שהיו לו, זה סיפור אמיתי. קודם כל, המחשב היה בגודל של בערך השולחן, בגובה של חצי מטר, וברוחב של השולחן. עכשיו היית צריך למצוא את הכפתור שמדליקים את המחשב הזה. עד שמצאת את הכפתור, לחצנו, מצאנו את הכפתור, לחצנו. היית מחכה בין 12 דקות לרבע שעה שהמחשב יתחיל לעבוד. אתם יודעים, עכשיו בן אדם, אתם יודעים, אנחנו, אין לנו סבלנות. זה היה, קודם כל, זה הייתה עבודה למידות, עבודה קשה למידות. לשבת 12 דקות, לחכות שהגולם הזה, יתחיל רק לעבוד הדבר הזה. ואחר כך, היינו מכניסים לו איזה פעולה לעשות. פעולה, נגיד, איזה תרגיל בחשבון, במתמטיקה, או איזה נוסחה, משהו, היינו, עד שהוא היה עושה את זה, אנחנו כבר 10 פעמים היינו פותרים את זה. טוב, מאז, ברוך השם, הקורס הזה היה חצי שנה, מאז ועד היום, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, אני מאמין שזה בהשגחה פרטית, פשוט נטע בתוכי את השנאה למחשבים. אבל מאז, ועד היום, אנחנו רואים, היום, שימו לב, מה השכלול הגדול, בהרבה בחינות, מה השכלול הגדול? המהירות, גלישה מהירה. זה התחיל ללחוץ על כמה כפתורים, רק להדליק אותו. היום כבר לא לוחצים כפתורים. נוגעים, הכל זה מגעים, מגעים. קודם כל זה הרבה יותר קל, מגעים. כבר התחילו, זה הדור הבא, רק ידברו עם המחשב. מצפים שהדור, אחרי הדור הבא, האדם יסתכל על המחשב, כבר בעיניים, כבר הוא יחשוב מה הוא רוצה, והמחשב כבר יעשה את הכל מה שהוא רוצה. כל זה, זה רק בחינה אחת, כמה נפתח כל הבחינות של היצר הרע. היצר הרע מציע את כל הפיתויים שלו, מה אתה רוצה? מסיבות, חסמים, הכל מזומן, הכל קל, רק בוא תקבל. מדוע? כי המלחמה על נקודת הבת, זה נקודה מלחמה שמאוד מתעצמת. ואנחנו צריכים לדעת, כי זה לעומת זה עשה אלוקים. אם אנחנו רואים שכל כך התעצם בעולם, הכוח הזה שנקרא כוח הבת, אנחנו צריכים לדעת שכנגד זה גם מתגלה הבת דקדושה.
זה לעומת זה עשה אלוקים. ועד רבה, וחזל אומרים, ומידה טובה מרובה. אם מתוך מציאות הרע, מתוך מציאות הגדולה שהתגלה כזה, הפיתויים וכל היריד הזה שהיצר הרע פותח, כל החנויות, השווקים שהוא פותח, מציע את הסחורה שלו כמעט בחינם, פעמים בחינם, פעמים, בוא כך, אני צריך עוד פרס, שלם לך כסף גם על זה. צריך לדעת שבוודאי הקדוש ברוך הוא גם מוריד בחינה גדולה מאוד של התגלות הבדי קדושה, התענוגים שבקדושה. ואיפה זה מתגלה? זה מתגלה על ידי צדיק האמת. כשאנחנו זוכים להתחבר עם נקודת הצדיק האמת, כל דבר שבקדושה הוא יותר רוחני, לכן הוא יותר נעלם. הוא יותר נעלם. הוא לא שהוא פחות, הוא לא פחות עוצמתי. הרבה פעמים הוא יותר עוצמתי, אבל הוא יותר נעלם, יותר קשה לזהות אותו ולברר אותו. ומזה שכל כך יגדל כוח פיתויי הרע והתענוגים של הרע, צריך לדעת, בד בבד מתגלים ויורדים לעולם גם כל תענוגי הקדושה. ואנחנו צריכים למצוא את הפתח איך מתחברים, כי זה יותר נעלם. זה קיים, אבל זה יותר נעלם. הפתח להתחבר עם התענוגים שבקדושה, זה הסוד, השומר של הפתח הזה, זה צדיק האמת. זה רבנו. ברגע שאנחנו זוכים להתחבר עם הדרך של רבנו, עם הדעת של רבנו, רבנו מוליך אותנו בדרך כזאת. הוא לא מבטר לנו. אדם צריך לעבור את כל התיקונים שצריך לעבור לתקן, אבל מאיפה אנחנו מקבלים כוח? אנחנו רואים פלא. האדם מתקרב לצדיק, עובר עליו, או כמה שעובר עליו. זה גלגלי ענק עוברים עליו, מכונות כביסה. לפני כמה שנים פגשתי את אחד מהחשובים במשפיעים של ברסלב, אחד החשובים שברבנים. שאלתי אותו, מה שלמה? שאלת נימוס? הוא אמר לי, תראה, אני אגיד לך, אני אגדיר את זה ככה. עד לפני חודש, המכונת כביסה שלי עבדה על 800 סיבובים לדקה. עכשיו אני כבר מסתובב ב-1800 סיבובים לדקה. רגע, לרגע אחד, אמרתי, מה הוא מדבר? שאלתי אותו, מה שלמה? הוא מדבר על מכונות כביסה. שאלתי אותו על מכונות כביסה, אבל מיד הבנתי שהוא התכוון למכונת הכביסה שהוא בעצמו מסתובב בה. רבנו מעביר אותנו. אבל בד בבד, בד בבד, גם רבנו מאיר בתוכנו את התענוגים האמיתיים. לכן הנשמה של האדם מרגישה שיש פה איזו אמת מאוד מאוד גדולה. כי הצדיק מאיר בתוך האדם היהודי התחברות עם התענוגים שבקדושה, הוא מגלה לנו את הבת שבקדושה. הוא מגלה לנו את הבחינה הזאת בנקודה מאוד עמוקה ומאוד פנימית, בתוך האדם. לא תמיד אנחנו מזהים את זה. אבל אם נתחיל להתבונן בזה, אנחנו נשים לב שלפעמים הקדוש ברוך הוא והצדיק מעבירים אותנו ממש גלגלי ענק, עולים, יורדים, מסתובבים בעולם הזה, רכבת ערים, מה שעובר עלינו. אבל בכל המהלך הזה, מאירים בתוכנו התחברויות מאוד מאוד עמוקות עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה ועם הצדיק. נקודות מאוד עמוקות. ומהו ההתחברות? שהצדיק מאיר בנו אור של תענוג, את התענוג שבקדושה. לכן יש לנו את הכוח לקבל על עצמנו את כל מה שעובר אלינו. כי ברגע שהנשמה של האדם היהודי מרגישה התחברות עם הנקודה של התענוג האלוקי, משם אנחנו מקבלים את הכוח לסבול את כל העולם הזה. את כל המעברים של העולם הזה, את כל המלחמות של העולם הזה. כל זה ברגע שאדם היהודי מקבל התנוצצות בתוך הלב, מקבל התנוצצות בתוך הלב מהתענוג האלוקי. כי לא תמיד אנחנו מזהים את זה ומבחינים בזה. אבל לפעמים, אם נתבונן בזה, נתחיל לראות את זה. זה יכול להיות באיזו התבודדות, זה יכול להיות פתאום באיזשהו דבר תורה שאדם שומע. זה בכל מיני מצבים. אז המאירים בתוכנו את האור הזה. ברגע שמאיר בנשמה היהודית בתוכנו, זה נקרא אור הבת שבקדושה. שזה מאיר בתוכנו, משם אנחנו מקבלים כוח לסבול את כל העולם הזה, עם כל הניסיונות שלו, עם כל הקשיים שלה. למה? כי אנחנו יודעים בעומק הנשמה שלנו, הכל שווה. הכל שווה לעבור, ובלבד שנזכה לקבל ולתקן את הבת שבקדושה. והסיבה היא שנשמות ישראל יודעים, זה בעזרת השם, נדבר בשבוע הבא, שנשמות ישראל יודעים בתוכם שבאמת התענוגים של הקשר עם הקדוש ברוך הוא ועם הקדושה הם כל כך עצומים, כל יהודי יודע את זה. זה נמצא בתוכנו. זה חבוי בתוכנו, יש על זה הסתרה ומסכים, אבל זה נמצא בתוכנו וזה חבוי בתוכנו. ואנחנו יודעים כמה גדול התענוג הזה. לכן כל מה שצריך לאדם יהודי רק
ניצוץ אחד. מזכירים לו ניצוץ. עבד די קדושה, זה התענוגים שבקדושה. מאיר לאדם ניצוץ אחד מהמקום הזה, אדם מקבל כוח אינסופי. למה אנחנו אומרים זה אינסופי? כי זה בא מאינסוף. התענוג הזה בא ממקום מאוד גבוה. אז זה מאיר, זה מעורר בתוכנו כוחות רוחניים, ובנשמה כל כך עצומים, לכן אנחנו יכולים לעבור כל כך הרבה. ולפעמים רואים, רבנו מאיר בנו את זה, מקבלים את הכוח, ומיד רבנו אומר, טוב, עכשיו קיבלת כוח, עכשיו תתחיל לעבור את התיקונים. הוא נותן לנו את הכוח לסבול את מה שאנחנו צריכים לסבול ולעבור בעולם הזה. וזה, לאט לאט, עם הזמן, שזה התכלית. כל התכלית זה להעלות את הבת, להעלות את הבת מהעולם הזה, מתאהבות העולם הזה, מתענוגי העולם הזה, לחבר ולהאיר בתוכנו את האור של, זה נקרא אור הבת דקדושה, זה בעצם אור השכינה. ולכן אנחנו אומרים בשבת לפני הקידוש, שבת זה מעין עולם הבא, אז אומרים, אז תתענג על השם וכביתיך על במתי ארץ. שזה ההבטחה, זה פסוק בישעיהו הנביא, שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו על ידי הנביא, אז תתענג על השם, אתה תזכה לתענוגים האלה, כל יהודי יזכה לתענוגים האלה, וזה נקרא תיקון הבת. לדעת השם, נמשיך בשבוע הבא. עכשיו, רק שתי הודעות קצרות. אחד זה, בעזרת השם, הודענו את זה בשבוע שעבר, אז מי שלא שמע, לא יודע, אז אם אפשר, מי שרוצה להצטרף, בעזרת השם יהיה לנו נסיעה, אנחנו מאוד מקווים, עוד חודש בערך, בזיים באדר, יהיה נסיעה לאומן, וכמו שאמרנו, ברוך השם, עד כאן היה, עד כה הנסיעות היו נפלאות מאוד, הייתה שבת מאוד מרוממת ומשמחת, אז כל מי שרוצה יכול לברר פרטים ולהצטרף. דבר נוסף, לעניין של ההפצה, אז קודם כל, אני רוצה להגיד ישר כוח גדול לכל מי שעוסק בזה ותומר בזה, וצריך לדעת שזה פועל הרבה מאוד. שבוע שעבר סיפרנו ששלחנו כמה אלפי דיסקים לבתי הסוהר. יש היום בכל האגפים התורניים, יש 27 אגפים תורניים בבתי הסוהר. ברוך השם, בכולם יש, בכל אחד חילקו כמה אלפי דיסקים לפי זה, אז החלוקה כמה מאות יש בכל מקום. אתמול ניגש אליי אברך מהישיבה החוץ של חסד, לא, סליחה, מישיבת מחנה ישראל בירושלים, הוא אמר לי שכל יום חמישי בלילה הם כמה אברכים יוצאים מהישיבה לבתי חולים. בתי חולים, הוא ביקש ממני, הוא אמר לי, אם אפשר, אם יש אפשר, מי שרוצה לתרום דיסקים, אנחנו לוקחים, אנחנו רוצים להפיץ את זה בבתי חולים. אז מי שרוצה לקחת דיסקים להפצה, תבוא עליו הברכה. מי שרוצה שיפיצו בשבילו, או בבתי סוהר או בבתי חולים, אז יכול לתת, אנחנו בעזרת השם ניתן להם את זה, שיפיצו את זה. תבוא על כולם הברכה.